הגדרנו אנרגיה מכנית. האנרגיה המכנית שסומנה באות E שווה לאנרגיה הקינטית של הגוף ועוד כל האנרגיות הפוטנציאליות שפועלות עליו. השינוי באנרגיה המכנית הוא העבודה של הכוחות הלא משמרים. כאשר אין כוחות לא משמרים שפועלים על הגוף, או כאשר העבודה של הכוחות הלא משמרים שווה לאפס, לדוגמה כאשר הכוחות הלא משמרים מאונחים לכיוון ההתקדמות של הגוף, אנחנו מקבלים שהשינוי באנרגיה הכללית שווה לאפס. זה אומר שהאנרגיה נשמרת במהלך כל התנועה של הגוף. במצב כזה יש לנו חוק שימור האנרגיה. אם נזכור גם שעבור כוח MG מצאנו את הביטוי לאנרגיה הפוטנציאלית, MGY או פשוט MGH, כאשר H זה הגובה שבו הגוף נמצא, ועבור כוח מינוס KX, כלומר כוח שקפיץ מפעיל על מסה שמחוברת אליו, נקרא גם אנרגיה פוטנציאלית אלסטית. האנרגיה הפוטנציאלית שווה לחצי KX בריבוע. נוכל בעזרת המידע הזה לפתור הרבה מאוד בעיות בקלות. הבעיה הפשוטה ביותר לפתרון היא מסה שנופלת מגובה H. יש לנו מסה, והיא משוחררת מגובה H, נפילה חופשית, ונהיה מעוניינים לדעת מהי המהירות כאשר הגוף מגיע לקרקע. את הבעיה הזו ניתן לפתור באמצעות חוק שני של ניוטון. אנחנו יודעים שהכוח היחיד שפועל על המסה הוא MG, ולכן התאוצה היא G. באמצעות קינמטיקה נוכל למצוא את המהירות בנקודה התחתונה. ניתן לפתור את הבעיה הזו גם באמצעות משפט עבודה אנרגיה קינטית. השינוי באנרגיה הקינטית של הגוף שווה לעבודה של הכוח MG, שזה הכוח היחיד שפועל. וניתן גם להמחיש את חוק שימור האנרגיה באמצעות הבעיה הזו. הדבר הראשון שאנחנו מסתכלים כאשר אנחנו מעוניינים לפתור באמצעות חוק שימור האנרגיה, הם מהם הכוחות שפועלים על הגוף במהלך הירידה. אז במהלך התנועה של הגוף שלנו, פועל עליו אך ורק הכוח MG. שלב שני, הכוח MG הוא כוח משמר? התשובה היא כן. יש לנו כאן רק כוח אחד, והכוח הזה הוא כוח משמר. אם ככה, השינוי באנרגיה המכנית שווה לאפס. אין לנו כאן בכלל כוחות לא משמרים. זה אומר שאם אנחנו יודעים את האנרגיה של הגוף הכללית בנקודה מסוימת, אנחנו נדע את האנרגיה של הגוף בכל נקודה ונקודה. אז נסתכל על הנקודה ההתחלתית. בנקודת ההתחלה, האנרגיה של הגוף היא אך ורק אנרגיה פוטנציאלית של גובה. לגוף אין מהירות, ולכן האנרגיה הקינטית שלו שווה לאפס. כלומר, בנקודה ההתחלתית יש לנו אנרגיה פוטנציאלית ששווה ל-MGY. במקרה שלנו, Y הוא פשוט H, הגובה. בנקודה הזו חשוב לומר שכאשר אנחנו משתמשים ב-MGY, אתם עלולים לשאול את עצמכם, איך אנחנו יודעים מהו Y? Y צריך להיקבע ביחס לאיזושהי נקודת 0. כאן קבענו את נקודת ה-0 ברצפה. אבל אולי נקודת ה-0 נמצאת במקום אחר, אולי נגדיר את הגובה הזה, גובה 0. אם נזכור שכל מה שחשוב הוא השינוי באנרגיה הפוטנציאלית, ולא הערך של האנרגיה הפוטנציאלית, זה לא משנה איפה אנחנו קובעים את הנקודה Y שווה ל-0. ולכן המלצה שלי, כשאנחנו פותרים תרגילים, נבחר את הנקודה Y שווה ל-0 מהנקודה הנוחה ביותר, בדרך כלל הנקודה הנמוכה ביותר בה עובר הגוף במהלך התנועה. במקרה שלנו הנקודה הנמוכה ביותר זה הרצפה, ולכן בהתחלה, בנקודה ההתחלתית, הגובה הוא H, ו-MGY הוא פשוט MGH. האנרגיה הקינטית בהתחלה היא, כפי שאמרנו, שווה ל-0, היות והגוף משוחרר. אין כאן עוד אנרגיות, זה אומר שסך הכל האנרגיה המכנית בהתחלה היא MGH ועוד 0 שווה ל-MGH. בנקודה התחתונה ביותר, יש לנו אנרגיה קינטית, כלומר לגוף יש מהירות. האנרגיה הקינטית היא שווה לחצי MV בריבוע. אנחנו לא יודעים מהו V, זה מה שאנחנו רוצים למצוא. והאנרגיה הפוטנציאלית שווה ל-0. היות והגדרנו את הגובה של הרצפה כגובה 0, ו-MGY יהיה פשוט MG כפול 0. עכשיו, השינוי באנרגיה הכללית שווה במקרה שלנו ל-0, היות ואין עבודה של כוחות לא משמרים. זה אומר ש-MGH, שזה סך האנרגיה
שיש בנקודת ההתחלה שווה לחצי mv בריבוע. סך האנרגיה שיש לגוף בנקודה התחתונה ביותר. נוכל לצמצם מסה, ואנחנו מקבלים שהמהירות בנקודה התחתונה ביותר היא 2 GH שורש. במהלך התנועה של הגוף, כאשר הגוף יורד למטה, בעצם מתבצע איזשהו מעבר של אנרגיה, מאנרגיה שהיא אנרגיה פוטנציאלית של גובה לאנרגיה קינטית. אם לדוגמה נשאל את עצמנו מהי המהירות של הגוף באיזושהי נקודה באמצע. בכל נקודה במהלך התנועה יש לגוף גם אנרגיה קינטית וגם אנרגיה פוטנציאלית. מה שקורה בהתחלה, הכל אנרגיה פוטנציאלית והאנרגיה הקינטית שווה לאפס. בסוף זה ממש מתהפך. כל האנרגיה הופכת להיות אנרגיה קינטית והאנרגיה הפוטנציאלית שווה לאפס. אבל במהלך התנועה האנרגיה הפוטנציאלית קטנה והאנרגיה הקינטית גדלה. כך שסך הכל, כל האנרגיה המכנית של הגוף נשארת קבועה במהלך כל נקודה ונקודה במהלך הירידה.